מדוע לא יבער הסנה? על נבואות הקדשה במקרא, חלק ג'. דברי הימים, אנשים, אירועים, יצירות, עם דוקטור אילן אבקסיס. שלום וברוכים הבאים לדברי הימים, אנשים, אירועים, יצירות, הסקט על היסטוריה שימושית. א' באב שנת 2621 לגלות יהויכין. שם הפרק, מדוע לא יבער הסנה? על נבואות הקדשה במקרא, חלק ג' ואחרון. אני דוקטור אילן אבקסיס. בפרקים שעברו, דנו בנבואות הקדשה של משה רבנו, שמואל, עמוס, ישעיהו וירמיהו. בפרק זה נדון בנבואת ההקדשה שהיא כנראה הכי מפורסמת, אך מעטים יודעים באמת מה קרה שם. ואין זו אשמתם חס וחלילה. הנבואה הזו כתובה בשפה שאינה ברורה לחלוטין בלשון המעטה, ורבים בה הדברים הסתומים והחתומים. מצד שני, דווקא כיוון שהיא כה לא ברורה, היא משכה דורות על גבי דורות של פרשנים שונים שניסו לפענח את תוכנה, וגם את משמעותה. קולמוסי נשברו עליה. בפרק זה נדון בנבואה זו. לא נבאר את כולה, בעיקר כי אני בטוח שאני מבין אותה לחלוטין. אך גם אם לא נבין את דקי הדקויות, הרי את התמונה הכללית נבין גם נבין. מה עוד שהנבואה הזו עונה לחלוטין להגדרה, נבואת הקדשה, ושם הסדרה מחייב כידוע. אני מדבר על חזון המרכבה של יחזקאל. שם העולה מהתוכן, למרות שהמילה מרכבה אינה נזכרת כלל בפרק. נבואת ההקדשה מורכבת מארבעה חלקים שמהווים רצף עלילתי אחד. פתיחה, חלק ראשון שהוא החזון שראה יחזקאל, חלק שני העוסק במשימה שהוטלה על הנביא ובקשיים בהן ייתקל יחזקאל, וסיום. תחילת הנבואה היא הכותרת לנבואה בפרט ולספר בכלל, ויש בה אי אלו קשיים בנוגע לתאריך ולגוף המדבר. הכותרת ברוב ספרי הנבואה מכילה מידע על הנביא, שם אביו, זמן פעולתו ומקום פעולתו. הכותרת היא פרי תוספת מאוחרת של עורך הספר. ציטוט: ויהי ב30 שנה, ברביעי, ב5 לחודש, ואני בתוך הגולה על נהר כבר. נפתחו השמיים ויראה מראות אלוהים. ב5 לחודש היא השנה החמישית לגלות המלך יהויכין. היה דבר אדוני אל יחזקאל בן בוזי הכהן בארץ כסדים על נהר כבר, ותהי עליו שם יד אדוני. סוף ציטוט. בדרך כלל כותרת ספרי הנבואה היא בגוף שלישי. פה יש מעבר לגוף ראשון. על כן היו כאלה ששיערו שיחזקאל הוא שערך את ספרו. לפחות גרסה מוקדמת כלשהי של הספר. בכותרת הספר נזכרו שני תאריכים. הראשון הוא ב30 שנה, והשני הוא השנה החמישית לגלות המלך יהויכין. נתחיל מהתאריך השני. גלות יהויכין אירעה בשנת 598-597 לפני הספירה. השנה מתחילה בניסן כזכור, אז זה מסתרט על 2 חלקי שנים לפי הספירה הנוצרית. אז השנה החמישית היא 593-592 לפני הספירה. כלומר, כשבית המקדש הראשון עדיין עמד על מכונו. התאריך השני, ב30 שנה, מעלה את השאלה המתבקשת. 30 שנה, למה? וכדברי רש"י, למניין מה מנה? על מנת להבין למה התכוון הנביא, הוצאו שתי גישות. גישה אחת רואה ב30 שנה ובשנה החמישית לגלות יהויכין כמכוונות לאותה נקודת זמן. גישה זו מתבססת על מקרא מפורש. ב30 שנה, ברביעי ב5 לחודש, דילגתי קצת, ב5 לחודש, היא השנה החמישית לגלות המלך יהויכין. לפי פשוטו של מקרא, הכוונה היא אכן לאותה נקודת זמן. אז מה קרה? 25 שנה טרם גלות יהויכין. אם נלך אחורה מ-592, שנה חמישית לגלות יהויכין כאמור, 30 שנה, נגיע לשנת 622, תחילת הרפורמה של יאשיהו. מעניין. כך הציע תרגום יונתן, תרגום ארמי המיוחס ליונתן בן עוזיאל, ציטוט בתרגום חופשי לעברית, והיה ב30 שנה
לזמן שבו מצא חלקיה הכהן הגדול את ספר התורה בבית המקדש, בעזרה תחת האולם, דילגתי קצת, בימי יאשיהו בן אמון מלך שבט יהודה. סוף ציטוט. יש הסבורים כי 30 שנה, המתחילות ב-622 כאמור, מציינות את השחרור של יהודה מעול אשור. מעניין, אבל לדעתי מקרי לחלוטין. יחזקאל הוא כהן, כל ספרו ספוג בסגנון הכהני. מה עוד שאחרי מות יאשיהו, הרפורמה שלו קצת התפוגגה, אם נתנסח בעדינות. אני מזכיר את פרקים 118, 120 ו-122 על רפורמת יאשיהו. בדף התמלול שמתי קישורים. בנוסף, במזרח הקדום תיארכו לפי מניין המלכים החיים, לא המתים. קל וחומר, לא לפי אירוע כלשהו, בריאת העולם, לידת ישו או הגירת מוחמד. חשוב ככל שיהיה. תיארוך לפי אירוע קבוע או התפתחות מאוחרת יחסית. יש שיערו שהציון 30 מתייחס לגילו של הנביא. רד"ק, רבי דוד קמחי, פרשן ימי ביניימי, הציע בעקבות אביו כי הציון 30 מתייחס לשנה ה-30 במחזור היובל בין 50 השנים. אם נניח שמדובר בשני ציוני זמן שאינם מכוונים לאותה נקודת זמן, הרי ההשערה המקובלת היא שהציון 30 מתייחס לגלות יהויכין. כלומר, פסוק א' אינו קשור לפסוק ב', ומאוחר לו ב-25 שנה. מאליה עולה השאלה, מדוע התאריך המאוחר הוא הראשון? יש שמשערים כי זהו פסוק שהיה פתיחה של נבואה אחרת שנשמטה מסיבה כלשהי, או שזהו זמן עריכת הספר, ומתישהו הגיע העורך שלא הבין מה קרה, וחיבר בין התאריכים על ידי הוספת המילה היא. היא השנה החמישית לגלות יהויכין. לדעתי, חל בלבול כלשהו במהלך הדורות, ולא באמת ניתן לדעת למה מכוון הציון בשנה ה-30. לפיכך נשאר עם התאריך השני, שהוא התאריך הוודאי, שנה 5 לגלות יהויכין מלך יהודה. אם כי מפסוק א' ניקח את החודש הרביעי הוא תמוז, כלומר בד' בתמוז בשנה כלשהי. הסיבה שיחזקאל מתארך לפי גלות יהויכין היא שהוא עצמו, כהן ירושלמי, יצא לגלות יחד עם יהויכין. אני מזכיר שיהויקים, אבי יהויכין, מרד בבבלים. נבוכדנצר, מלך בבל, הטיל מצור על העיר, ובתזמון מושלם לכולם, מלבד לא עצמו, יהויקים מת. בנו וירושו יהויכין נכנע לבבלים, דחה את חורבן העיר, ויצא לגלות. במקומו הומלך דודו מתניה, ששמו שונה לצדקיהו. יחזקאל נמצא בנהר כבר. נהר כבר מכונה באכדית נר קברו. המילה נהר באכדית מתארת הן נהר טבעי, והן תעלה חפורה גדולה, בעיקר כזו המחברת בין הפרת לחידקל. אז במקרה הזה מדובר בתעלה הגדולה ליד העיר ניפור שבמרכז בבל. בניפור הושיבו הבבלים לא מעט מגולי יהודה. ניפור נזכרת במקרא בתור תל אביב, באכדית תל אבובו, כלומר תל המבול או תל השיטפון. בין פסוק 1 ל-3 ישנו שינוי של הדובר. בפסוק הראשון נכתב ואני ואראה, כלומר דיבור בגוף ראשון. ואילו בפסוק השלישי נכתב היו היה דבר אדוני אל יחזקאל, ותהי עליו, דיבור בגוף שלישי. זו אחת הראיות לטובת אלו הסבורים שהתאריכים אינם קשורים זה לזה, וכי יש פה איחוי של שני קטעים שונים. שם הנביא הוא יחזקאל בן בוזי. זהו שם תיאופורי, כלומר המכיל רכיב אלוהות. האל יחזק את הרך הנולד נניח או משהו כזה, או האל יחזק, יגלה את כוחו ועוצמתו וכיוצא בזה. בוזי מזכיר את בוז, אחד מבני נחור. הנבואה תאורה במילים ותהי עליו שם יד אדוני. זהו תיאור ייחודי ליחזקאל. האל לקח או הביא או הרים את יחזקאל במקומו אל מקום אחר, ושם נגלו לו מראות שונים. כך הוא נלקח לבקעה מלאה עצמות בחזון העצמות היבשות. או הובא לירושלים והראה בחורבנה, בעודו פיזית נמצא בבבל. האם האל לקח אותו ממש? או שרק רוחו נלקחה וגופו נשאר במקום? או אולי בנפשו פנימה אירע המסע הזה? מי יודע? והנה הגענו להתגלות עצמה. המחזה המתואר הוא ייחודי ויוצא דופן בספרות הנבואה. נקרא לפרקים, ציטוט: ואראה
והנה רוח שערה באה מן הצפון, ענן גדול ואש מתלקחת, ונוגה לו סביב. ומתוכה, כעין החשמל, מתוך האש. ומתוכה דמות 4 חיות, וזה מראיהן, דמות אדם להנה, ו4 פנים לאחת, ו4 כנפיים לאחת להם, ורגליהם רגל ישרה, וכף רגליהם ככף רגל עגל, ונוצצים כעין נחושת כלל, וידי אדם מתחת כנפיהם על 4 רבעיהם, ופניהם וכנפיהם ל4, חוברות אישה אל אחותה, כנפיהם לא יסבו בלכתן, איש אל עבר פניו ילכו. סוף ציטוט. רוח שערה צפונית הגיעה ונשאה בכנפיה ענן גדול ואש מתלקחת. דפוס זה תואם את התגלויות האל במקרא. האל המתגלה באש ותמרות עשן. כמו ההתגלות בהר סיני. יש אור גדול, נוגה סביב, וגם חשמל ואש. המילה חשמל מופיעה 3 פעמים, ורק בספר יחזקאל. כל הופעותיה של המילה הן בסמיכות לנוגה, אש וזוהר. כלומר, ברור שזהו משהו מפיץ אור כלשהו. מובן שנחלקו דעות הפרשנים בעניין. החל ממשהו נוצץ וכחלחל, וכלה במשהו נוצץ באופן כללי. כלומר, דברים מבריקים המושכים את העין. בתרגום ה-70 נכתב אלקטרון, שמשמעו ענבר. כלומר, נוצץ בצבע הענבר. כיוון שפיסות ענבר יוצרות חשמל סטטי, הרי השם אלקטרון הפך לרכיב יסוד בתורת החשמל. וכשיהודה לייב גורדון חידש את המילה אלקטריטוס, הוא חזר למקורות וקרא לה חשמל. היו שהציעו לגזור את המילה מהמילה המצרית חשמן, שמשמעה ברונזה, כלומר משהו נוצץ, או מהקדית אל משהו שהיא אבן חן מבריקה ונוצצת. יהא הפירוש המילה אשר יהא, ברור שחשמל הוא משהו מבריק ונוצץ, ברמה שמוטב להרכיב משקפי שמש. לכל דמות יש 4 פנים, כלומר פן לכל אחת מרוחות השמיים, ו4 ידיים, וכן ורגליהם רגל ישרה. אין להן בעיות ברכיים, כי אין להן ברכיים כלל. הרגל היא ישרה כאמור. גם הרגליים נוצצות וברוקות כנחושת כלל, נחושת מאוד מבריקה. יש לכל דמות גם 4 ידיים. בואו נמשיך. ציטוט. ודמות פניהם פני אדם, ופני אריאל הימין ל4, ופני שור מהשמאל ל4, ופני נשר ל4, ופניהם וכנפיהם פרודות מלמעלה, לאיש 2 חוברות איש, ו2 מכסות את גביותיהנה. ואיש אל עבר פניו ילכו, אל אשר יהיה שם הרוח ללכת ילכו. לא יסבו ולכתן. ודמות החיות מראיהם כגחלי אש, בוערות כמראה הלפידים היא. מתהלכת בין החיות, ונוגה לאש, ומן האש יוצא ברק. והחיות רצו ושוב כמראה הבזק. סוף ציטוט. והנה תיאור הדמויות. אדם, אריה, שור ונשר. בהתגלות המקבילה בפרק י' נזכר כרוב תחת השור. מי שארבע החיות הללו מוכרות לו מהיכן שהוא, הרי הוא צודק. מדובר בארבע החיות המייצגות את ארבעת כותבי הברית החדשה. מתי מיוצג כאדם או מלאך, מרקוס מיוצג כאריה, לוקאס מיוצג כשור, ואילו יוחנן מיוצג כנשר. אבל המקור נמצא אצלנו בברית הישנה. בהמשך נזכר שהחיות רתומות לאופן. מכאן ניתן להסיק שהחיות רתומות למרכבת האל. החיות, לא חשוב הכיוון אליו הן הולכות, צועדות קדימה, כיוון שיש להן פנים בכל כיוון. לכן כל כיוון הוא קדימה. ושוב העניין הלפידים, הנוגה, האש והברק. הרבה אור, סגי נהור בארמית. בהמשך שוב נזכר תיאור החיות, הברק והאור. מדובר בחיות מאוד בוהקות. והנה ההתגלות. ציטוט. והיא כל מעל לרקיע אשר על ראשם, ועומדם תרפנה כנפיהן, וממעל לרקיע אשר על ראשם, כמראה אבן ספיר, דמות כיסא, ועל דמות הכיסא, דמות כמראה אדם עליו מלמעלה. ואראה כעין חשמל כמראה אש, בית לה סביב, ממראה מותניו ולמעלה, וממראה מותניו ולמטה ראיתי כמראה אש ונוגה לא סביב. כמראה הקשת אשר יהיה בענן ביום הגשם, כן מראה הנוגה סביב. הוא מראה דמות כבוד אדוני, ואראה ואפול על פניי ואשמע קול מדבר. סוף ציטוט. מעל הדמויות נשמע הקול.
הכל גרם להן להרפות את כנפיהן. מעל החיות יש משהו בדמות כיסא, ועל דמות הכיסא דמות אדם. שימו לב להרחקת האל. לא כיסא ולא אדם, אלא דמות כיסא ודמות אדם. דמות האדם בוהקת וזוהרת מכל, אבל במגוון צבעים. כמראה הקשת אשר יהיה וענן ביום הגשם. בסיום, יחזקאל דיווח שהדמות היא כדמות כבוד אדוני. לא דמות אדוני, אלא דמות כבוד אדוני. המסקנה מתבקשת היא, ואפול על פניי, מפאת הכבוד. והנה הכל מדבר. ברור ליחזקאל שהוא ראה משהו יוצא דופן, משהו לא רגיל ולא טבעי. הקול האלוהי הוא המשך טבעי להתגלות המשונה הזו. אדוני מבין שהמסר יעבור היטב אם יחזקאל יהיה במצב האזנה. זו הקדשת יחזקאל לנביא. במובן הזה הוא דומה לישעיהו וירמיהו, שהוקדשו לתפקידם גם כן אחרי מחזה כלשהו. ציטוט: ויאמר אליי, בן אדם, עמוד על רגליך ואדבר אותך, ותבוא בי רוח כאשר דיבר אליי, ותעמודנה על רגלי ואשמע עת מדבר אליי. סוף ציטוט. הרוח באה ביחזקאל. לא ברור האם רוחו שבה אליו לאחר שנפל על פניו, או שרוח האל נכנסה בו. לאור ההמשך נראה כי רוחו שבה אליו, ועתה, לאחר שיחזקאל מוכן להאזין, הנה המשימה. ציטוט: ויאמר אליי, בן אדם, שולח אני אותך אל בני ישראל, אל גויים המורדים אשר מרדו בי. המה ואבותם פשעו בי, עד עצם היום הזה. והבנים, קשה פנים וחזקי לב, אני שולח אותך אליהם, ואמרת אליהם, כה אמר אדוני אלוהים, והם האם ישמעו ואם יחדלו, כי בית מרי המה, וידעו כי נביא היה ותוכם. סוף ציטוט. המשימה היא פשוטה. יחזקאל היקר, אני שולח אותך אל בית ישראל. למרבה הצער מדובר במורדים בני מורדים, גם הם וגם אבותיהם פשעו באדוני, כלומר נהגו שלא כראוי, בעיקר במובן הפולחני. יחזקאל נשלח על מנת לנסות ולהחזיר את בית ישראל קשה הפנים וחזקי הלב בתשובה. לא שהסיכוי לכך גדול במיוחד, כן? בדומה לירמיהו, גם יחזקאל צריך עדות בפני הקשיים העצומים הניצבים בפניו. ציטוט: ואתה בן אדם, אל תירא מהם ומדבריהם אל תירא, כי שרבים וסלונים אותך, ואל עקרבים אתה יושב. מדבריהם אל תירא ומפניהם אל תחת, כי בית מרי המה. ודיברת את דברי עליהם, אם ישמעו ואם יחדלו. כי מרי המה, ואתה בן אדם, שמע את אשר אני מדבר אליך, אל תהי מרי כבית המרי. סוף ציטוט. אל לו ליחזקאל לירוא ולחשוש ולפחוד מפניהם. הם אמנם שרבים וסלונים, אבל לא נורא. שרבים וסלונים הם סוגי קוצים. למרבה הצער, אין זיהוי של הקוצים הללו. ארץ ישראל התברכה בעשרות אם לא מאות קוצים לעין הרע. בהמשך ספר יחזקאל נכתב, סילון ממאיר וקוץ מכאיב. הסילון או הסלון בא במקביל לקוץ, קוץ כואב. בנוסף לקוצים, יחזקאל יושב, מבחינה מטאפורית, על עקרבים. אותן חיות עוקצות שלא נדע כמו שנאמר. אני מזכיר את פרק 215 על העקרבים במקרא. בדף התמלול שמתי קישור. בסוף יש אזהרה. אל תהי מרי כבית המרי. אל לא ליחזקאל לסרב למשימה. שלא ימרוד כמו בית המרי. שלא יעלו לו רעיונות מיותרים, כן? והנה מעשה סמלי. ציטוט: פצה פיך ואכול את אשר אני נותן אליך. ויראה והנה יד שלוחה אליי, והנה בו מגילת ספר, ויפרוס אותה לפניי, והיא כתובה פנים ואחור, וכתוב עליה קינים והגה והיא. סוף ציטוט. יחזקאל התבקש לאכול באופן ממשי את מה שהאל יאכיל אותו. יחזקאל תהה מה יגיע, אבל הוא לא חיכה זמן רב מדי. מגילת ספר. הוא צריך לאכול מגילת ספר, כלומר משהו מפפירוס. באותה הזדמנות האל פרס את המגילה, ויחזקאל שם לב שהמגילה כתובה משני צדדיה, בניגוד למקובל. ומה כתוב שם? דברי קינים, כלומר דברי קינה, הגה, צלילי יללה כלשהי, והיא, כפי הנראה, קיצור של נהי, דהיינו בכי. יש פה מעשה סמלי שבו דברי האל מונחים באופן ישיר בפי יחזקאל. זה מזכיר את הגחה שהוצמד לפיו של ישעיהו בבחינת מעשה סמלי לקבלת דבר האל. אין ליחזקאל תירוצים. כל מה שהוא צריך לומר כבר נמצא אצלו. שיהיה בהצלחה מה שנקרא. יחזקאל התבקש לאכול, אז הוא ציית. ציטוט: ואומר אליי, בן אדם, את אשר תמצא אכול. אכול את המגילה הזאת, ולך דבר אל בית ישראל. ואפתח את פי,
ויאכילני את המגילה הזאת. ואומר אליי, בן אדם, בטנך תאכל ומאיך תמלא את המגילה הזאת, אשר אני נותן אליך. ואוכלה, ותהי בפי כדבש למתוק. סוף ציטוט. יחזקאל פצע את פיו, אלוהים האכיל אותו במגילה, והציווי הוא שיש למלא את הכרס במגילה. יחזקאל אכל, ולמרבה הפתעה, ובניגוד גמור לתוכן המגילה, ועוד יותר מהטעם הצפוי של הפפירוס, המגילה הייתה מתוקה כדבש בפי יחזקאל. המסר פה הוא ברור. דברי האל, חמורים ושלילים ככל שיהיו, הם מתוקים מדבש מעצם היותם דברי האל. בהמשך, חזר האל על השליחות המיועדת של יחזקאל. והנה הסוף, ציטוט: ותישאני רוח וישמע אחריי כל רעש גדול, ברוך כבוד אדוני ממקומו, וכל כנפי החיות משיקות אישה אל אחותה, וכל האופנים לעומתם, וכל רעש גדול. ורוח נשאתני ותיקחני ואלך מר בחמת רוחי, ויד אדוני עלי חזקה. ועבור אל הגולה תל אביב היושבים אל נהר כבר, וישב המה, יושבים שם, וישב שם 7 ימים, משמים בתוכם. סוף ציטוט. לאחר חזון המפעים והמשימה שהוטלה עליו, רוח נשאה את יחזקאל בחזרה למקומו. כלומר, הוא נלקח מתל אביב וחזר לתל אביב. יחזקאל חזר במרכאות מהסיור במצב רוח קודר, וילך מר בחמת רוחי ויד אדוני עלי חזקה. אחרי מה שהוא ראה ושמע, ברור שמצב רוחו לא יהיה מן המשופרים. הוא קיבל משימה כפויה טובה בלשון המעטה, ממש כמו ירמיהו לפניו. אולם לדעתי הסיבה העיקרית לכדרות רוחו היא הסיפה, ויד אדוני עלי חזקה. אלוהים הכריח אותו. עד כאן נבואת ההקדשה של יחזקאל, המגלה סימני קרבה לזו של משה או ירמיהו. הנביא ראה מחזה כלשהו, בעקבות כך הוטלה עליו משימה, הנביא לא התלהב, וזהו. לכאורה זוהי נבואת הקדשה סטנדרטית, והיא אכן כזו. אבל, וזהו אבל גדול מאוד, ההתגלות ליחזקאל היא התיאור המפורט, המוחשי והציורי ביותר בתנ"ך של התגלות האל. ומטבע הדברים, ההתגלות משכה אליה דורות על גבי דורות של פרשנים, הוגים, מיסטיקנים, הוזים וגם הזויים. כולם ביקשו, איש יש ודרכו, לזכות בהכרה בלתי אמצעית של המהות האלוהית. הזכרנו כבר כי מילה מרכבה אינה נזכרת בפרק כלל. אך כבר בספרות המקראית, יש קשר בין האל למרכבה. כך בספר דברי הימים, עת תיארו את הכנות דוד לבניית המקדש, שיבנה בסופו של דבר על ידי שלמה. ציטוט: ולתבנית המרכבה, הקורבים מזהב לפורסים ושוחחים על ארון ברית אדוני. סוף ציטוט. זו מרכבת הקרובים בבית המקדש, כלומר מושב האל. או אצל ישעיהו השני, ציטוט: כי הנה אדוני באש יבוא, וחשופה מרכבותיו. סוף ציטוט. בנוסף, תיאור החיות המחוברות לאופנים, כלומר גלגלים, יצר באופן טבעי למדע את הכינוי מעשה המרכבה. מעשה המרכבה מתאר את התגלות האל בכלל, וההתגלות ליחזקאל בפרט. כבר בספר בן סירה, ספר חיצוני מהמאה השנייה לפני הספירה, נכתב, ציטוט: ויחזקאל ראה מראה ויגד זני מרכבה. סוף ציטוט. יש המציעים לגרוס רזי מרכבה ולא זני מרכבה, אבל כך או כך, בן סירה כבר נקר במילה המפורשת מרכבה. במשנה במסכת מגילה נכתב, ציטוט: אין מפטירין במרכבה, רבי יהודה מתיר. סוף ציטוט. כלומר, אסור לקרוא את מעשה המרכבה כהפטרה בבית הכנסת, אם כי רבי יהודה התיר. האיסור הזה לא נשמר בקפדנות, יש להודות. חבר מועצת החכמים חיים ארמון הסב את תשומת ליבי שכיום ההפטרה של שבועות היא יחזקאל פרק א'. העיסוק במעשה המרכבה, הכולל רעיונות וסברות בנוגע לצורת האל ומהותו, נתפסו כמשהו מסוכן. ושוב ציטוט מהמשנה: אין דורשים בעריות ב3, ולא במעשה בראשית ב2, ולא במרכבה ביחיד, אלא אם כן היה חכם ומבין מדעתו. סוף ציטוט. יש כמה דברים שמסוכן לעשות. אסור לדרוש, כלומר לבאר ולהסביר את דיני העריות, ויקרא י"ח וכ' בפני קהל בין 3 אנשים, קל וחומר, הדבר אסור בפני קהל גדול יותר. כמו כן, את מעשה בראשית בפני קהל של 2 אנשים ומעלה, ואת מעשה המרכבה בפני קהל של אדם אחד אפילו. אבל יש הסתייגות. אלא אם מדובר בחכם ומבין בדעתו. כלומר, רק היחידים בעלי הסגולה, המסוגלים להיחשף לעוצמה האדירה של המיסטיקה ולצאת בשלום, הם יכולים. בתלמוד יש סיפור מעניין.
ציטוט. מעשה ברבן יוחנן בן זכאי, שהיה רוכב על חמור והיה מהלך בדרך, ורבי אלעזר בן ערך מחמר אחריו. אמר לו, רבי, שנה לי פרק אחד במעשה מרכבה. אמר לו, לא כך שניתי לכם, ולא במרכבה ביחיד, אלא אם כן היה חכם מבין מדעתו? אמר לו, רבי, תרשני לומר לפניך דבר אחד שלימדתני? אמר לו, זה רבי יוחנן, אמור. מיד ירד רבן יוחנן בן זכאי מעל החמור ונתעטף וישב על האבן תחת הזית. אמר לו, רבי אלעזר, רבי, מפני מה ירדת מעל החמור? אמר, בן זכאי הכוונה, אפשר אתה דורש במעשה מרכבה ושכינה עמנו ומלאכי שרת מלווין אותנו ואני ארכב על החמור? מיד פתח רבי אלעזר בן ערך במעשה המרכבה ודרש וירדה אש מן השמיים וסבבה כל אילנו שבשדה. פתחו כולן ואמרו שירה, דילגתי קצת. נענה מלאך מן האש ואמר, הן מעשה המרכבה. דילגתי קצת. וכשנאמרו הדברים לפני רבי יהושע, היה הוא ורבי יוסי הכהן מהלכים בדרך. אמרו, אף אנו נדרוש במעשה מרכבה. פתח רבי יהושע ודרש. ואותו היום תקופת תמוז היה, כלומר קיץ, נתקשרו שמיים בעבים ונראה כמין קשת בענן, והיו מלאכי השרת מתקבצין ובאים לשמוע כבני אדם, שמתקבצין ובאים לראות במזמותי חתן וחלה. סוף ציטוט. עצם הדרשה במעשה המרכבה גרמה לאש לרדת מהשמיים, ולתופעה הפוכה של התקדרות השמיים והופעת קשת בחודש תמוז, שיא הקיץ. בהחלט אירוע משנה סדרי בראשית. סביר שקשת זו קשורה לקשת הנזכרת בחזון המרכבה. זאת ועוד, מלאכי השרת בכבודם ובעצמם יורדים על מנת לשמוע את הדרשה. ויש פה דימוי מקסים של אנשים המתקבצים כאנשים הבאים לראות מזמותי חתן וכלה. למילה מזמותים יש שני פירושים. מעשה צחוק וליצנות הנעשים בפני החתן והכלה על מנת לשמחם, או התעלסות ומעשה האהבה של החתן והכלה. המגבלות על הדרישה במעשה המרכבה נובעות מההכרה שהעיסוק בקודש טומן בחובו סכנת נפשות. מי שמתקרב מדי לאש האלוהית ואינו ערוך כראוי עלול להישרף. כך בתלמוד, ציטוט, תנו רבנן, מעשה בתינוק אחד שהיה קורא בבית רבו בספר יחזקאל, והיה מבין בחשמל, דהיינו עוסק בפרק א', ויצא אש מחשמל ושרפתו, וביקשו לגנוז הספר יחזקאל. אמר להם חנניה בן חזקיה, אם זה חכם, הכל חכמים הן. סוף ציטוט. תינוק, כלומר אדם לא ראוי ולא מוכשר לעסוק במעשה המרכבה, היה מבין בחשמל, כלומר דווקא התעסק במעשה המרכבה. למרבה הצער, יצא אש ושרפה אותו. בשל כך, ולא רק, היו עוד סיבות, רצו לגנוז את ספר יחזקאל, כלומר להוציאו מכתבי הקודש מפאת הסכנה הגלומה בו. חנניה בן חזקיה עמד בפרץ ואמר שהבעיה היא בלומד ולא בחומר הלימוד. הלא הוא תינוק ולא מבין. אם הוא נחשב חכם, אז כולם חכמים, כלומר אף אחד אינו חכם. העיסוק במתרחש בגנזי מרום מסוכן הוא כידוע. ומוכר הסיפור על הפרדס, כינוי לעולם הנסתר. ציטוט, תנו רבנן, 4 נכנסו בפרדס, כלומר עסקו בכל הדברים האלה, ואלו הן, בן עזאי ובן זומה, זה מהאגדה של פסח, אחר, אלישע בן אבויה, ורבי. בן עזאי הציץ ומת. בן זומה הציץ ונפגע, נטרפה עליו דעתו. אחר קיצץ בנטיעות, הפך לאפיקורוס, כופר בעיקר, רבי עקיבא יצא בשלום. סוף ציטוט. הרצון העז למנוע את העיסוק בתורת הנסתר, גרם לכמה אמרות נגד העיסוק בתורת הסוד. נביא אחת מייצגת, ציטוט, וכל המסתכל ב4 דברים, ראוי לו כאילו לא בא לעולם. מה למעלה, מעשה המרכבה הכוונה, מה למטה, יסודות הארץ הבריאה, מה לפנים, טרם הבריאה, מה לאחור, כלומר אחרית הימים. סוף ציטוט. נושא המיסטיקה ביהדות הוא נושא רחב ומורכב, נושא החורג מהבנתי ומהשכלתי. אבל אזכיר כמה חיבורים. ספר חנוך שהוא ספר חיצוני, שמן הראוי שיקבל פרק אצלנו, והוא יקבל החלות רבתי, וכמובן ספר הזוהר, שלא יקבל פרק. נגמור את הפרק בנבואת ההקדשה של יחזקאל, בהתייחסות לסופר השוויצרי, אריך פון דניקן, שנכון להקלטת הפרק, השנה, 2024, עדיין בין החיים. ראוי לציין כי מדובר בזייפן מורשע שהיה בחור ישיבה במרכאות, כלומר ישב בכלא. אריך זה פרסם בשנת 1968 ספר שזכה לתפוצה רחבה בשם מרכבות האלים. התיאוריה של הספר היא פשוטה.
במהלך ההיסטוריה האנושית, חייזרים שונים הגיעו לכדור הארץ. הם הפרו כמה נשים ויצרו גזע משופר, להלן ההומו ספיאנס. וכן הכחידו את הפחות מוצלחים, הניאנדרטלים למשל. בין השאר התבסס פונטניקן על התנ"ך. הסיפור על בני האלוהים שלקחו להם נשים מבנות האדם בבראשית ו' הוא ההוכחה להפריית הנשים המובחרות. סיפור המבול וסדום הוא הוכחה להשמדת רכיבים לא רצויים, ואילו פרק א' ביחזקאל הוא תיאור אותנטי לשיטתו של נחיתת חללית חייזרים. גם העלילות גילגמש נרתמו למשימה, הפסלים באי הפסחא, הפירמידות, קווי נזקה, ועוד ועוד כיד הדמיון הטובה. אם כיד הדמיון הטובה הזו הפכה אותו למיליונר, אז לא לזלזל. זהו עד כאן, מדוע לא יבער הסנה. על נבואות הקדשה במקרא, חלק ג' ואחרון. תודה לחברי מועצת החכמים, אבי הרטמן, חיים ארמון, אלי לבנה ואלון גלוסקה, שעזרו לי לצאת מהפרדס בשלום. הגידו בגת, ובשרו בחוצות אשקלון, שתשמחנה בנות יהודה, שתעלוזנה בנות ישראל. אנא שתפו והפיצו את שם ההסקט ברחבי החלד והיקום. הכי טוב להזין להסקט מתוך אתרי, ilanabc.co.il, אבל גם יישומוני ההסקטים האחרים יעשו את העבודה. ברובם. ההסקט זמין גם בערוץ היוטיוב הקרוי דברי הימים לנוחות הקהל הרחב. מי שגם זמין הוא ערוץ הטיולים שלי הקרוי אילן אבקסיס. אני קורא לכם ומפציר בכם להירשם כמנויים בערוץ. גם תחזו בנפלאות ארצנו בליווי הידע הנרחב שלי, וגם תהיו מסמר הערב בכל אירוע חברתי. אודה לכם מאוד אם תשתפו ותפיצו את הבשורה על פועלי רב השנים, ועל התוכן האיכותי שנבנה פה, בעמל רב, אריח על גבי לבנה. ככה כן בונים חומה. אם אתם רוצים לפנק מכרים ויקירים דוברי אנגלית, הרי לכבודם יש את ערוץ היוטיוב באנגלית שלי, הקרוי אילן אבקסיס, באותיות אנגליות כמובן. הדול הוא ilan@ilanabc.co.il. גם טופס צור קשר המנומנם זמין באתר, אך לטופס אין כל בעיה שתעירו אותו משנת היופי שלו. אני ממליץ בחום להצטרף לרשימת התפוצה של ההסקט בוואטסאפ. שם תמצאו קישור לפרקים החדשים ולפרקים סרטונים קצרים מרחבי ארצנו המופלאה והמרתקת. כדאי מאוד מאוד להצטרף לרשימת הדיבור השווה שלי. זהו דיבור שבועי על סיפור מהמקרא או המזרח הקדום, ובסופו תובנה כלשהי היפה גם לימינו אנו. כלי עזר שימושי לחיים. מי שחפץ או חפצה לתמוך ולעודד יוצרים ותיקים מוערכים ועצמאיים כמוני, מוזמן ומוזמנת לעשות זאת ב4 מסלולים לבחירה. א', תמיכה רוחנית. האזינו לפרק או כל תוכן אחר שאני מעלה כמתנה ממני אליכם ואליכן. בתמורה אשמח לחיבובים, לייקים בלעז, שיתופים והמלצות. ב', תמיכה כספית במחיר עלות הפרק, 13 שקלים בלבד, כנגד מספר השבטים. לא התבלבלתי, אם תספרו טוב, תגיעו ל13. ג', סכום כאוות נפשכם ונפשכן, טרם האזנה לפרק. וד', החלטה המושכלת ביותר לטעמי, סכום כאוות נפשכם ונפשכן, לאחר האזנה לפרק. ניתן לתמוך בביט, פייבוקס 052-3464-376, או פייפל. אהב, קו תחתון, סן, קו תחתון, אוף, קו תחתון, אומרי, כרוכית, walla.co.il. נא לציין האם יש צורך בחשבונית, אחרת אני מוציא חשבונית, אך לא תמיד שולח. ספריי, הסגן של בר כוכבא, מספרי 2 בהיסטוריה, הספר על הרציחות הפוליטיות, והתנ"ך תובנות לחיים, זמינים לרכישה באתר שלי. מתנה מושלמת למי שאתם חפצים בעיקרו. כולל אתם עצמכם, כן? הספר השלישי זמין גם בחנויות הספרים ברחבי הארץ. מובן שכדאי ורצוי מאוד להזמין אותי להרצות אצלכם בארגון, חוג בית או כל מסגרת משלמת אחרת שתמצאו לנכון. ומעל הכל, סיורים, סיורים, סיורים. קחו אותי להדריך אתכם בארץ המדהימה שלנו. הפרק הבא בדברי הימים יעלה באלף באלול. שם הפרק, תותח נגד חרב. על המלחמה עות'מאנית ממלוכית. להתראות.